פרק ו. שמעו נא את אשר אדוני אומר, קום, ריב את ההרים, ותשמענה הגבעות קולך. שמעו הרים את ריב אדוני, והאיתנים מוסדי ארץ, כי ריב לאדוני עם עמו, ועם ישראל יתווכח. עמי, מה עשיתי לך, ומה הלאתיך? ענה בי, כי העליתיך מארץ מצרים, ומבית עבדים פדיתיך, ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים. עמי, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים עד הגלגל, למען דעת צדקות אדוני. במה אקדם אדוני, איכף לאלוהי מרום, האקדמנו ועולות, בעגלים בני שנה, הירצה אדוני באלפי אלים, ברבבות נחלי שמן, האתן בכורי פשעי, פרי ותני חטאת נפשי, הגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. כל אדוני לעיר יקרא, ותושייה יראה שמך, שמעו מטה ומי יעדה. עוד האיש בית רשע, אוצרות רשע, ואפת רזון זעומה. האסקה במוזני רשע, ובכיס אבני מרמה, אשר עשיריה מלאו חמס, ויושביה דיברו שקר, ולשונם רמייה בפיהם. וגם אני החליתי הקותיך, השמם על חטותיך, אתה תאכל ולא תשבע, וישחך בקרבך, ותשג ולא תפליט, ואשר תפלט לחרב אתן. אתה תזרע ולא תקצור, אתה תדרוך זית ולא תסוך שמן, ותירוש ולא תשתה יין, וישתמר חוקות עומרי, וכל מעשה בית אחאב, ותלכו במועצותם, למען תיתי אותך לשמה, ויושביה לשרקה, וחרפת עמי תישאו.